אני רוצה לשאול אותך, כאילו, האם ההתמודדות שלך בתור אתאיסט עם אובדן של משהו היא לא קשה יותר? כי אנשים מאמינים, כאילו, למה? לא קונה את זה. כי אנשים מאמינים אומרים, אוקיי, הוא נתן, הוא לקח. החלל, החלל זה אותו חלל, הכאב זה אותו כאב, מה שאתה בוחר לעשות כדי למלות אותו, הצורה שבה אתה מתמודד, אין שום, אני לא קונה את זה, יש דרך יותר טובה או יותר קלה להתמודד עם אובדן. אין כזה דבר, זה בולשיט. זה כמו שתשאלי האם אנשים שיצאו מהשואה, ואנחנו יודעים שיצאו מהשואה כאלה שפתאום כן דווקא הלכו יותר חזק לדת, וכאלה שהפכו לאתאיסטים מוחלטים, אז תשאלי איזה מהם יכלו להתמודד עם האובדן טוב יותר. אין. כל אחד מתמודד עם אובדן. זה שאתה נתלה בדבר מסוים, או נתלה בדבר אחר, זה שאתה נתלה בחבר דמיוני, או נתלה בכל מיני תפיסות כאלה של, אוקיי, her memory lives on, גנטיתי חיה דרכי, ההשפעה שלה, זאת אומרת, יש איזשהו... אתה גם תורא איזשהו, אתה אומר, אוקיי, יש המשכיות. אני מדברת מבחינת האנשים שמאמינים שיש אלוהים ועולם הבא. הם אומרים, יש המשכיות, והסקרה הם יותר. הם אומרים, אוקיי, אני אפגוש את ההורים שלי מתישהו בעולם הבא. כן, אני לא חושב שזה באמת, זה משהו שהוא יותר מנחם, אם כבר, לטווח יותר ארוך. בסופו של דבר, חלל זה חלל. אז בסדר, אם זה מה שעוזר לך למלא את החלל הזה, אוקיי, בסדר. אז לי עוזר למלא את החלל הזה על ידי זה שאני רואה את הסרטונים שצילמתי שלה לפני שהיא נפטרה. או קורא את הדברים שהיא כתבה. עובר על העבוד, היא הייתה היסטוריונית, עובר על העבודות. אז לא. אני לא קונה. יש הרבה מאוד דברים שאומרים, שהדת נותנת ואין לה תחליף, זה לא נכון. אנשים מתמודדים עם דברים באלף ואחד צורות, אין צורה אחת שהיא יותר טובה או פחות טובה. אני בטוח שיש דתיים שלא עוזר להם בכלל הרעיון הזה. כאילו, לפחות אצלי זה היה עדיין דרך הטבע, כל עוד הילד קובר את ההורים שלו, זה לא טרגדיה. וזה אגב, הנה משהו שמנחם אותי. זה מבחינתי נחמה ענקית. אני יודע שעדיין הלכנו, כרונולוגית הלכנו בסדר הנכון. אבל נגיד, הורה שקובר את הילד שלו, אין לי מושג איך אלוהים או כל דבר כזה יכול להקל על הכאב. זה לא מקל על הכאב. בולשיט.